אדם שהוא בעל מידות טובות, הוא מרוויח עולם הזה ועולם הבא, תדעו לכם. אדם שיש לו מידות רעות, הוא מסכן בשתי עולמות. אבל איך קונים את זה? איך קונים את זה? דעו לכם, בלי לימוד מוסר לא מגיעים לזה בחיים. ואני אומר לכם, אני רואה לפעמים בחיים שלי דברים, אני אומר, ריבון העולמים, כמה אומללים הם בני האדם שלומדים תורה ולא לומדים מוסר. תראו, אנשים לומדים תורה, לומדים תורה, בואי נה, מגיעים לקטעים, מתנהגים, חילול השם, איזה חילול השם. פתאום אתה רואה איזה כללות, פתאום אתה רואה, פתאום מרים ידיים, פתאום מחלל שם שמיים ברבים. ריבונו של העולם, ברוך שלא עשה לי גוי. ברוך שלא עשה לי גוי. שאלו אותי למה אמרתי ברוך שלא עשה לי גוי? מה זה קשור? מה, הוא גוי? כן. רבנו הארי אומר, שהפשט של הדבר בבוקר, ברוך שלא עשה לי גוי, כי בכל בוקר נכנס בך נשמה, נפש של גוי, ואני יודע, שלא עשה לי גוי, והתפילה והלימוד תורה, אתה עוקר את זה ממך. אבל מי שלא עושה את זה, זה נשאר לו אותו גוי בפנים. יש בתורך איזה עשיו קטן, ועוד חתיכת לבן, ועוד איזה בתואל אחד. יש לך מלא מדרובים בתוך הראש, המן והעשוורוש, כולם אצלך. אז אם אתה לא תעקור אותם ממך, אז יישאר לך המן והעשוורוש. אבל אם אתה תעקור אותם ותשתמש באותו יעקב שבתוכך, באותו אברהם ויצחק, באותו משה רבנו, באותו דוד המלך, רגל רביעית למרכבה, ונחנו מה? אנוכי עפר ואפר, תולעת ולא איש. השם אמר לו, קלה, איזה דבר זה? מלך יכול לפרק אותו בשנייה, בשנייה, ככה הוא מת. ברנה והסירה את ראשו של הכלב הזה, אומר לו, והליך ולכם בנצר רויה, והשם אמר לו, קלה. מי יכול להגיע למדרגות כאלה? ואדם שאין לו, אין לו, אין לו, דוד המלך, אדמוני, בואו נה, זה ג'ינג'י זה. זה נולד בכוכב מאדים, זה שופך דמים. הריבונו של העולם זה שופך דמים, אמר כן, על ידי סנהדרין. רק בדין תורה. סתם הוא לא הורג. דוד המלך. ידע להפוך את מידת הדין שבו לרחמנות אין קץ. איך? רק על ידי התורה. רק על ידי עבודה על מידות אמיתית. מאידך תראה את החברים שלו. גדולי תורה ברמות שכל חכמי ישראל לפניהם כקליפת השום. תראה את דואג. תראה את החיתופל. מה אומרת? שמי יושבים ועוסקים.